והקיר מבוי סתום, עכשיו תחפור עוד יותר פנימה. ואם תעמיק ותעמיק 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 בשאלה, בסופו של דבר בן אדם מבין, השכל שלו מתהפך לגמרי, השאלה הופכת עצמו בכלל לתשובה. השאלה, האם יש תכלית, האם אין תכלית, איך יכול להיות שיש, אפשר להוכיח שאין, איך יכול להיות שאין, אפשר להוכיח שיש, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. זה בכלל התשובה, התשובה היא שיש ואין, זה אותו דבר, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. כי, והיום בדיוק חשבתי על הנושא הזה, שיש הרבה גורים במרכאות, שהם, שמדברים איתם כזה, אז הם תמיד כאילו, מדברים על זה שלא לכל שאלה יש תשובה. זאת אומרת, הם חווים את האין תשובה לכל שאלה. וזה אומר שהם לא הגיעו לקצה. כי בקצה, הסופי, השאלה היא בכלל תשובה. זאת אומרת, אם בן אדם אומר שלא לכל שאלה יש תשובה, זה אומר שהוא לא הגיע לקצה. כי בקצה, אם אתה תתעמק באותה שאלה שאין לך תשובה, בסוף השאלה תתאפר לך בכלל לתשובה. זאת אומרת, אתה לא תחיה עם שאלה, אתה בכלל תחיה עם תשובה. אתה בכלל את כל המציאות אתה תחווה אחרת בזכות השאלה. אם תשאל מספיק עמוק, אתה בסוף תגיע בשכל שלך לאין שכל. אתה קודם אמרת שהשאלות הן המנגנון של ההתפתחות של השכל. אבל מצד שני, השאלות הן גם המנגנון של ההשמדה העצמית של השכל. יש דבר אחד בעולם שכל החכמים לא מסוגלים לעשות אותו. מה? להפסיק להשתמש בשכל. איך בן אדם יכול להפסיק להשתמש בשכל? כל הסבל של האדם זה בגלל שיש לו שכל. איך? אתה לא יכול, אין שכל, אין דאגות. אם באמת אין לך שכל, אין לך שום דאגה. למה יש לך דאגה? כי אתה אומר, זה טוב, זה רע. אני, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אבל אם אין לך שום שכל, אתה לא יכול לסבול. אבל כל החכמים בעולם לא יכולים להיפטר מהשכל של עצמם. זאת אומרת, אני לדוגמה, כפי שכבר אמרתי, ששואלים אותי מה התעודה שלך, אני אומר, התעודה שלי זה האיש הטיפש ביותר בעולם. ואז אני מוסיף לאדם שמולי, אני אומר לו, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. כאילו, קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך הופך להיות טיפש, אתה לא יכול. ומה בעצם יכול לעזור לאדם לנטרל את השכל שלו לגמרי? השימוש בשכל. זאת אומרת, אם תשתמש בשכל שלך עד לקצה שלו, זה המנגנון ההשמדה העצמית של השכל. זאת אומרת, מצד אחד זה מפתח את השכל, אבל מצד שני זה מפתח אותו לרמה כזאת שזה מנטרל אותו. זה מביא אותו לקצה, ללימית, לרמה הכי גבוהה של השכל, ואז השכל נעלם. ואז השכל מגיע לקצה שלו, ואז הוא כביכול נעלם. זה כמו החמצות והצלנות. אני חושב, אתה נהיה פתאום הכי חכם בעולם, אז אתה מגיע לרמה שהוא זהו, ואז אתה הופך להיות הכי טיפש. נכון. שזה אחד אצלך. עכשיו אתה בשתי פרספקטיבות, כי שניהם נכונים. בכל מקרה, כשבן אדם שואל ושואל ושואל שאלות, זאת אומרת, מי שרוצה לגרום לשכל שלו להפסיק לעבוד, מי שרוצה לזרוק את השכל לגמרי, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת את השכל ולהש... אולי חובה את זה. אה? אולי חובה את זה. אנחנו לא מדברים פרסונלי, זה לא משנה עכשיו. לא, אולי כאילו... בסדר, בסדר. כן, אולי כאילו... אולי. אולי. אני רק רוצה לחדד את העניין. באיזשהו שלב גם כן, אתה יודע, שאלות, ברגע שאתה מגיע למקום הזה שאתה הופך להיות גם הבן אדם הכי חכם בעולם וגם הכי טיפש בעולם, והשכל שלך כביכול מנוטרל, אז... הוא לא מנוטרל, הוא פשוט בפרופורציה של האין שכל, הוא מאוזן עם ההפך שלו. כן, אז יש לך גם כן את ה... אין לך כבר כאילו, אתה יודע, עוד פעם, אתה לא צריך לשאול את כל שאלות, שאלת את כל שאלות. לא, עכשיו אני אסביר למה כן יש שאלות, חכה, לשם אנחנו מתקדמים. עכשיו, ברגע שבן אדם חקר וחקר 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 והגיע לשאלה של כל השאלות, עכשיו פעם, זה לא שאלה ספציפית, השאלה של כל השאלות, הכוונה היא שאתה מסוגל על כל דבר בעולם להוכיח את שני ההפכים. זה בעצם הרעיון של שאלת כל השאלות. ככל שאתה חווה את זה, ככל שאתה חווה את זה יותר פעמים, אז בעצם השאלה מתהפכת לך לתשובה, ואז בעצם למה הגענו? ואז בעצם הגענו למצב שבו גם יש לך שאלה על כל דבר בעולם, וגם אין לך שאלה על שום דבר בעולם. כי אם אתה רק חווה אין שאלה, קודם כל מצד אחד נעלם לך כל השאלות, כי אין שום שאלה, זה אחד אין שום שאלה. אבל מצד שני, התשובה לכל השאלות, התשובה שבן אדם אומר, אין לי שום שאלה כי אין לי שכל, האין שכל נובע מכך שיש לך אין סוף שאלות. אם אתה מסוגל לקחת דבר ולשאול עליו שאלות, ולהוכיח את שני ההפכים, רק אז אין לך שאלה. זאת אומרת, רק אז אתה באמת חווה את האין שאלה. רק כאשר יש לך שאלה על כל דבר,
רק, מה זה נקרא שאלה על כל דבר? רק אם אתה מסוגל לקחת כל טיעון ולשאול עליו שאלה ולפרוח אותו. זאת אומרת, אם נגיד יש שאלה, יש עכשיו תשובה, בן אדם צריך להגיע למצב שכל תשובה הוא יכול להפוך אותה. כל תשובה, לא משנה מה תהיה תשובה, הוא יכול להוכיח את ההפך שלה. להוכיח את ההפך, לא רק להטיל ספק. בן אדם צריך להגיע למצב לא רק שהוא יוכל להטיל ספק האם התשובה נכונה או לא, אלא גם להיות מסוגל להוכיח שההפך נכון. כל דבר, לא רק לשאול האם ההפך נכון, אלא להגיע לרמת שכל כזאת שכל דבר הוא יכול גם להוכיח שההפך נכון. עכשיו, שזה בעצם אומר שהוא נמצא, הוא בעצם משתמש ב-100% מהיכולת שלו לשאול שאלות. עכשיו, כשבן אדם שואל אינסוף שאלות, אז במילה הוא לא חווה שום שאלה. כי אם תשאל אינסוף שאלות, אם אדם שואל אינסוף שאלות, אז במילה הוא רואה שהכל אחד, ואז במילה אין שום שאלה. אבל בעיקרון זה בא בעסקת חבילה. זאת אומרת, אם אתה רק אין לך שאלות, אז אתה עוד לא חקרת מספיק. אדם צריך להגיע למצב שהוא גם יש לו אינסוף שאלות, וגם אין לו שום שאלה. זה הרעיון. ואחרי שהאדם מגיע למצב הזה, אז הוא חי חיים טובים. למה הוא חי חיים טובים? כי אז יש לו עדיין שאלות, אבל הוא יודע מראש את התשובה. זאת אומרת, שבן אדם יש לו שאלה, נגיד, על עצמו, יש לי בחירה, אין לי בחירה, יש תכלית, אין תכלית. בן אדם שמתעמק בשאלות האלה, השאלות האלה מאוד מלחיצות לפעמים. הוא נחרד, אומר, רגע, מה קורה איתי? ואם ככה, ואם ככה, ומה יהיה? ויש חיים, אין חיים, יש טוב ורע, אין טוב ורע, יש לו כל מיני שאלות. זה מאוד מלחיץ, השאלות האלה. אבל מי שהגיע לקצה של השאלות, וראה שהכל אחד, עכשיו הוא יכול, לשאול מה שבא לו, כמה שבא לו, כי הוא כבר מראש יודע שהכל אחד. זה הרעיון. האם הובן?